המשימה במסעדה הייתה ממש אדירה. זה בכלל לא פשוט להתרגל לנימוסים של הצרפתים. הם כל כך שונים מאיתנו, הישראלים. אז בואו ונראה איך המתמודדים הסתדרו כשהם התבקשו לבקר במסעדה יוקרתית בשאנזליזה. בונסואר מדאם, בונסואר מוסייה, ערב טוב גבירתי, ערב טוב אדוני. ערב טוב גם לך. כמה אני רעב. קופי, די באמת. טוב, אז מה יש לך להציע? הערב יש לנו מנות מיוחדות. באפרטיף יש על סלרי מתקתק, מצופה קרם לימונים וזרזיף של ריבת טוט. פעם אחרונה שאני נותן לך לבחור מסעדה. קופי, די לקטר כבר. כן, למנה ראשונה יש לנו פתה וסחלומים ברוטב שזיפים חמימים, ולמנה עיקרית רגלי צפרדעונים איכותיים ברוטב פיקנטי. נשמע טוב, אבל מה לגבי קינוחים? יש לכם קינוחים? כן, למנה האחרונה יש לנו את הקרם ברולה המשובח שלנו עם רוטב פירות. אני מבין. ושניצל? יש לכם שניצל? שניצל? נו מנסיה, אני מצטער. אין שניצל? ופירה? יש לכם פירה? או צ'יפס? או פיתה עם חומוס? לא, אדוני, אני מצטער. זו מסעדה יוקרתית, אין לנו דברים כאלה. טוב, קובי, די, באמת, תפסיק לעשות בושות ופדיחות. טוב, אז אני מצטערת, אנחנו ניקח את מה שאתה אמרת. ואיזה יין תרצו לשתות? איזה יש? לא ידעתי שאת מבינה ביין. קובי, יש המון דברים שאתה לא יודע עליי. טוב, אז איזה יין יש לך להציע? יש את הקברנה, שנת 95, יש את המרלו, ויש כמובן את הסוביניון. טוב, מצוין, אנחנו ניקח את המרלו. את יודעת כמה עולה כל הצרה הזאת? קובי, די להיות קמצן, עד שאנחנו יוצאים, די לנו ליהנות. בעוד כמה דקות יתחיל הופעה של נערות הקנקן. איפה? כאן? כן. זה ריקוד מיוחד צרפתי. צפייה מענה לכם. תודה רבה. קובי, מתחילים. רק שתדעי, שתסתיים ההופעה הזאת, אני הולך לחפש איזה בגט טעים, כי לא נראה לי שאוכל פה משהו.